דרוש לזה גם אומץ לב, גם יוזמה, גם כושר ארגון, וגם אני מברכת את כוח לעובדים שהצליח, שאני בטוחה שבלי הליווי שלהם לא הייתם מצליחים לעשות את זה. אנחנו עדים כאן לצורת העסקה מחפירה, מחפירה. וזה מין, זה השתרש כמין נוהג שכזה, שגוף יכול להיות מאוד, עם כוונות נפלאות, גוף נפלא, כל כוונותיו טובות המה, הוא מסייע לציבור, אבל הוא רק שוכח דבר אחד קטן, את העובדים שלו. והמבחן המרכזי של מוסריותו של גוף, הוגנותו, אמר כאן יושב ראש שאי אפשר להאשים אתכם בחוסר הוגנות, ההוגנות נמדדת קודם כל ביחס לעובדים. והעובדה שעד היום פיתרתם עובדים כל 9 חודשים היא חרפה. במיוחד... כל 3? אז חרפה בחזקת 3. ואני לא מבינה איך אתם לא נתתם את דעתכם על העניין הזה עד היום. כמובן שיש לזה קשר ישיר לעובדה שהעובדים לא היו מאורגנים. כשעובדים לא מאורגנים אפשר פשוט לשים עליהם פס. כי כשעובד אומר אני הוא כלום, אבל כשעובדים באים ואומרים אנחנו, זה מתחיל לכאוב, וטוב שזה כואב. ואני ממש לא משוכנעת שהמטרה של הישיבה הזאת היא למנוע שביתה. המטרה של הישיבה הזאת היא להביא לזה שהעובדים יועסקו בתנאים הוגנים. וכן, זה כנראה, כיוון שעד עכשיו ככל הנראה הם נוצלו. אגב, אמרת פה שאת ההפרשה הפנסיונית רק העובדים מפרישים? אתם לא מפרישים הפרשה פנסיונית? זה לא נכון? מה זה לא מדויק? או כן או לא? עבר חוק. החוק מחייב אתכם להפריש. עבר חוק, החוק. החוק מחייב את המעביד להפריש להפרשה. רק רגע. החלק של המעביד, שואלים חברי הכנסת. המעביד מעביר. אולי נתבונן יחד בתלוש המשכורת שלי. רגע, דקה. שואלים חברי הכנסת. לא, אין צורך להסביר, לא, זה צריך לעלות. אני שואל... אגב, זה אפילו לא למסע ומתן, זה על פי חוק. עבר חוק. נכון. שמחייב אתכם. שואלים חברי הכנסת, האם את חלק המעביד אתם מעבירים? אנחנו מפרישים מעביד את חלק המעביד. בפיצויים ותגמולים. נכון, אבל הפחתתם את השכר. לא הפחתנו את השכר. אגב, אם הפחתם את השכר כדי לשלם ביטוח פנסיוני על פי חוק, זה הסדר מיטיב, לא הסדר על פי החוק. לא, אני מדברת על זה. אנחנו מפרישים כמעביד את חלק המעביד. ולצורך העניין הורדתם את השכר? לא. אוקיי, טוב, בואו לא ניכנס כאן לפרטים. כנראה שיש הרבה דברים לדון עליהם. כן, בסדר, הבנתי. והעסקה עד היום הייתה... לא נוכל לברר את זה במסגרת המצומצמת עכשיו. כן, על דעת כל הצדדים היא הייתה עסקה נצלנית, והמטרה שלנו היא לא לבנוע את השביתה, המטרה שלנו היא להביא לזה שיחתם הסכם קיבוצי. הסכם קיבוצי זה לא מילה גסה, ושהתוכן שלו יהיה כזה שיאפשר לעובדים ביטחון תעסוקתי וביטחון סוציאלי באופן שלא יוריד להם את השכר. זה הכל. עכשיו, יכול להיות שזה יעלה לכם יותר. יכול להיות שזה יעלה לכם יותר, כי עד היום זה היה תת-תקצוב של עלות השכר של העובדים שלכם. ואני לא משוכנעת, אדוני היושב ראש, שחברי כנסת צריכים להיות מעורבים במסע ומתן עצמו. זה דבר שאנחנו לא נוהגים לעשות. וזו הידיינות שבין העובדים לבין המעבידים, ואם יש בורר הוא צריך להיות מוסכם על שני הצדים, ואנחנו לא יכולים להיות בוררים בדיון כזה. בסדר, אנחנו כן יכולים, ואני מציעה אגב שזה יישאר בוועדת כספים, כי זה פשוט יהיה יותר אפקטיבי, וגם ככה לא בטוח שהישיבה בוועדה היא אפקטיבית. משהו אחר, איזה ועדה? לא, אני ממליצה לטובת העניין שזה יהיה בוועדת כספים, ואני כן חושבת ששניכם, גם דוב וגם אלכס, יכולים בהחלט להיות העין העוקבת שלנו אחרי המסע ומתן ולדווח לנו מה קורה. אבל הם בוודאי לא... כן, אז זה בסדר. אבל הם לא יכולים לתת לנו תשובה עכשיו, הם לא דיקטטורים. יש להם ארגון, הם צריכים לכנס אותו. חברת הכנסת יחימוביץ'. עוד הערה אחת, אדוני היושב ראש. בכנסת הקודמת עבר חוק הלוביסטים, אדוני עורך דין נחום פיינברג. חוק הלוביסטים, קוראים לו. במסגרת החוק, ואני מתנצלת שדווקא בך אני פותחת את יישום החוק, אבל כי יש לי אליך הערכה מאוד גבוהה, אני מניחה גם שזה עולה הרבה לאוניברסיטה הפתוחה להעסיק אותך, ובצדק, כי אתה אולי הטוב בתחומך. החוק הלוביסטים אומר שגם עורכי דין ולא רק לוביסטים, כל עוד הם לא עובדים של הגוף שהם מייצגים,
או לחילופין מייצגים חק בשימוע שלו, צריכים לבקש אישור להופיע בוועדה לצורך דיון מסוים. אז אני רק מסווה את תשומת לבך לדבר הזה, כי בינתיים בדקנו באתר הכנסת וראינו שלא... מהכנסת. אני מודה לך, אני מכבד את מה שאתה... אני אומרת את זה למען הסדר הטוב. אני מכבד אותך, אני מודה לך על המחלות האישיות, וכיוון שכך, אני רוצה לעמוד בתקנים של האוניברסיטה. אני מעריכה את זה. חבר הכנסת חיים רון. אני... יש נושא אחד שלפי דעתי יש מקום שהוועדה תביע בו עמדה ברורה וחד משמעית, וזה הנושא של ההסכם הקיבוצי. תוכנו ותחולתו הם חלק מהמסע ומתן, ואני מציע לחברי הכנסת, אלא אם כן יש כאלה שרוצים, להתחיל להיות חלק מדיונים על תוכנם של הסכמים בין עובדים ובין מעסיקים. זה מתחיל במקום אחד וזה הולך למקומות אחרים, ואני לא מציע לעשות אותם. לכן בין ההבחנה שפה קצת התערבבה בתוך הדיון, בין מתווך, בין בורר, בין מגשר, אני מציע להשתמש, נדמה שהשתמשת במושג הזה, בין מלווה. אנחנו לא יכולים להיות אפילו מגשרים כחברי כנסת, כי בהבדל מהוות"ת, רגע, בהבדל מהוות"ת, שאני שמח אגב, שהוא מבין שבסוף זה גם יעלה כסף,